הכל, שום סיבה להפסיק. מנסה להתעלם אבל נהיה לי מעיק, כי שוב את התוכן מנצח השתיק. בפרסומות עולה הווליום בלי שביקשתי, מכסה את האוזניים כי בזה כבר מאסתי. התוכניות עצמן גם די אסון, מלאות בדאווין בלי טיפת פסון. אני רוצה לישון מחמת המיעוט, לוחץ מיוט, ממשיך בשיעור. איזה חוסר צניעות, לא על זה הם חלמו בגלות, שמישהו ייקח אחריות על התרבות של המדינה. איזה כיף, יש זכות בחירה אישית, נתנו לנו לבחור בין בקבוק למחית. הנה בקאם נפל ופספס את המסגרת, וכולם אומרים איזה בעיטה מפגרת. בהילוך החוזר כולם רואים בבירור כמה זה פשוט להכניס את הכדור. כן זה קצת מאכזב לגלות מקרוב עד כמה אור אז רק קור הוא בצבע צהוב. אני לא מבין למה המוח שלי נסתם, אולי כי העיתון מקושט בדם, אולי סתם כי הכל יותר מדי צהוב. זה עושה לי לא טוב, גם אם זה קצת נעים לפשפש לאחרים עמוק בתחתונים. מישהו פה מצליח להתחבר על העם, בסוף המטרה להוריד אותו כאן, כי הדם חם ואין אורך רוח, ואם ככה זה העץ אז גם ככה התפוח. אני רוצה לנוח מחמת המיעוט, רוצה לרדת כי המדינה שלי מתנדנדת תפילה. איזה כיף, יש זכות בחירה אישית, נתנו לנו לבחור בין קרטון לשקית. הולך ברחוב, מגרד בביצים, מסתכן בתביעה, המעשים מגונים, אני לא מבין למה העורך בוחר את הכותרת, על חשבון אמרו היה אינטרפטציה אחרת, כל כך הרבה רכילות, ו90% סתם. הוא אוהב ילדים, היא אוהבת לבן, כי הדם חם, שום דבר לא בטוח, בתהילת עולם להיעלם כמו עם הרוח. אני רוצה לנוח מחמת המיעוט, איזה פספוס, יש לי בחילה, יש לי צרבת, ולפעמים רוצה לרדת, הקרוסלה מסתובבת, בינתיים טוב לי בבינה.